לאח הגדול יש היסטוריה לא קטנה עם הכתרה של נסיכים עממיים, שבמקרה או לא גם נושאים את דגל המוצא המזרחי. מאלירה שדה שסלל את הדרך, לג'קי מנחם שכבש את הצופים, ועד לקוטי סבג שהגיע בשקט בשקט לגמר. למרות שבשתי העונות הקדמות דווקא נשים חזקות וקולניות הן אלה שיצאו אחרונות מדלת בתאח. אוהבת מלחמות! נראה שבעונת ה-VIP המשודרת בימים אלה החליטו בהפקה להחזיר עטרה ליושנה. מתי תביני? את עם אחותיני. ועוד שאר הדיירים עסוקים בלריב. אנחנו נפתח חשבון. מסתכסכים עם הרשתות החברתיות. מי האבא, מי האמא פה? זה מתסבך אותו, זה לא נורמלי. ושוטחים את משנתם בנוגע לנושאים החשובים. שרית חדד, יאללה לך הביתה מוטי. אני לא מתייחסת אליו, אבל כאל דבר איכותי. זה לא. אז אמר מושיק אפיה דווקא מצליח לשמור על שלום בית. ציפיתי שכולנו נעשה את זה ביחד. אני לא זמין. אז יש ציפיות ויש מציאות, ובמציאות נראה כאילו ההפקה מנסה בכל הכוח להציג את מושיק כליוק המושלם לפייבוריט של העונה. יופי, טוב שזה קרה. הפרק בשלישי הפך את היוצרות כשנירו הוכתר למלך הבית, ומשם עולה השאלה מי כאן הפייבוריט בעצם. מבולבלים? תנו לנו להחזיר אתכם אחורה לסיטואציה די דומה. יחי אמני! יחי גילי מי! מסתבר כי זאת לא הפעם הראשונה שהפקת האח מחליטה להמליך את אחד הדיירים. השליט של הבית! גילי מיילי, שלא היה אהוד בלשון המעטה, קיבל גם הוא את שרבית השליט, ממש כמו נירו. אבל אל דאגה, ההכתרה בתוכנית לא בדיוק מצביעה על בחירה בפייבוריט של ההפקה. וממקרה גילי אפשר להבין שאפילו מדובר בהפך הגמור. בכל מצב מושיק ממלא בהצלחה עד כה את תפקיד המאמי העממי שההפקה יעדה לו. ואולי מוקדם עדיין להגיד, אבל יש מצב טוב שמקומו בגמר מובטח. ביי מותק. שיופיע ממולי של